שלום. צהריים טובים, שמי אברהם, רציתי לדעת, אני רוצה לבוא עם אשתי כרמלה אצלכם בצימר, כמה עולה שם בלילה? אתם רוצים באמצע השבוע? בעדיפות... לא באמצע השבוע, לא, אז שיהיה בסוף שבוע. בסוף שבוע זה אצלנו מינימום של לילות, מחמישי עד שבת. חמישי עד שבת, אוקיי, נו וזה כולל ארוחת בוקר כמובן. בכנסת, תשאל אותה בכנסת, אם יש בכנסת. רגע, יש בכנסת, אוקיי, מה... בסוף שבוע 2,600 שקל. 2,600 לשנינו, לי ולכרמלה? לך 2,600, כרמלה תבוא בחינם. תגידי, מה יש שם? ג'קוזי ובריכה? הספרים שלנו נמצאים, כמו שאמרתי לך, ג'קוזי שהוא 1.80 מטר עם גם מסביב ושמערכת קולנוע, מסך יציבי, סרטים, זוגים של 1.80 מטר עם מצעים. זה אחת גדולה מוסדרת פה ב5 כוכבים. הכי חשוב שכרמלה שואלת על האוכל, יש פה צהריים, ערב או בוקר, מה הולך שם? כרמלה לא נחזור הביתה לאכול. אז קודם מה שיש בנתיבה. שתהיה בריאה, היא אוהבת לאכול זאתי, אני אגיד לך, זאתי. צריך, זאת הנאה מספר אחד בחיים, וזה לא בא. כן, אז מה, יש ארוחת בוקר או צהריים או ערב? או יש הכל שמה? לא צריך לצאת? רק לא. במיניבה שלנו יש שתייה קלה, שתייה חריפה, שתייה מוגזת, יש מכונת אספרסו, קפה משקע. יש ערק? ערק יש? שעוד קפיר לא. נראה, בסדר, שיהיה. או בצלקי. כן, עכשיו הנוש שלנו מפסיד, הכנרת, רמת הגולן, נוש מרבל. ארוחת, יש לנו בריכה שנייה תלויה בתוך מתחם רחב, בריכה מפנקת, מהנה. הוא פרטי? יש מציל כרמלה שואלת? לא, אין מציל, הבריכה היא כולה בגובה אחיד, 1.5 מטר. בגובה של כרמלה. כרמלה הזאת. אנחנו יודעים לכרמלה אבל צופים, ויכול להיות בסדר. בסדר, כרמלה, אל תלדי. עכשיו, ארוחת הבוקר שלנו מוגשות למגדית עדן שם. המסעדה צמודה יפה לקהל הצימר, המסעדה יפה, מגישים בצורה מיוחדת, ואוכל מאוד טעים. זה כלול במחיר כל הבוקר, צהריים או ערב, או זה רק בוקר? זה רק ארוחת בוקר. אז כמה עולה לי כל הארוחות? פנסיון. כל הארוחות, תראה, המסעדה היא מסעדת שם. הם מכינים שם גם צהריים וגם ערב, המסעדה כשרה. לגבי שבת, אתם תוכלו שם ארוחת בוקר, אבל צהריים אין שם. ערב שבת, הם מכינים את הארוחה מראש. לא מבשלים בשבת. בסדר גמור. בברית כרמלה שואלת, ברית יש? מה יש? ברית. הוא ג'יג'י, את יודעת, זה חמים. מה יש? לא באמת, מה יש? האוכל של שבת אנחנו אוהבים של העיראקים. אוכל של שבת, זה כבר צריך להביא מראש. אפשר לחמם שם בפלטות או מה יש? יש פלטה גם שם? אני אשים לכם פלטה, כמובן. אם אתם תביאים, אני אשים לכם אחד, פלטה. בטח, זה כרמלה חזקה בקטע. בסדר, אז את אומרת כמה אמרנו? 2,300 או 600? 600, 2,600. זה בשקל? בשקלים. בשקלים מדברים פה, לא? לא. 1,300 ועוד 1,300, בסדר. אז אנחנו נתייעץ פה עם הבן שלי, דוד, ונחזור עוד פה, בסדר? אוקיי. כל טוב, ביי. ביי.